בליבו של כביש 40 נמצאת משתלת אייל. תכירו את יניב. הוא סתם פנים יפות. די נו. מצד שמאל של יניב ניתן לראות את מחלקת התבלינים והירקות שלנו. אבל זה לא כמו בסופר, אין פה ריסוסים וכאלה. טבעי, כן? תודה יניב. מצד ימין של יניב ניתן לראות את מחלקת הפרחים. יש פה פרחים, גם עונתיים וגם רב-שנתיים. הם פה כל השנה. יניב, תוביל אותנו לבפנים. ברוכים הבאים למרכז המשתלה. כאן ניתן למצוא צמחי צל ובית. יניב, תראה לנו דוגמה. אבל רגע, בואו איתי למחלקת אקדים הדקורטיביים, הוא לא שלם ככה. אחלה מתנה לאמא. יניב, בכל זאת, אמא. איך הכד הברזילאי? מתאים לאמא? יניב, בוא נצמד לתסריט. קח אותנו לראות את העדניות EDA. אלה הן העדניות EDA. יניב, תראה לנו כמה הן קלות. תגיד, אפשר להזמין את זה גם באינטרנט? בטח, יש לנו מחלקת אונליין. בואו אני אראה לכם. כאן זאת מחלקת האונליין שלנו. מכאן ניתן להזמין הכל. אפשר להזמין הכל? הכל. הכל. הכל! יניב, קח אותנו למחלקת הכל בו. יש כאן את כל מוצרי ההשקיה שבן אדם צריך. הכל? הכל. יש פה גלגלות השקיה? כן. יש פה ארונות השקיה? יש! יש פה ציוד דישון והדברה? יש! יש פה תאורה לגינה? יש! רגע, יניב, יש פה? יש פה הכל, יש. יש את זה, יש את זה, יש את זה, יש את זה, יש את זה. יניב, נראה לי שהם הבינו. לא, יש גם את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה. יש אפילו את זה. מה זה? יש גם את זה. יניב, תראה להם מה יש מחוץ לדלת. אבל בדרך שלי. ברוכים הבאים לאזור החוץ של המשתלה. כאן תוכלו למצוא שיחים מטפסים, עצי נוי ואפילו עצי זית. זאת הייתה משתלת אייל. אתם מוזמנים. הלו, איזה סיומת. יש לנו גם את המחלקת צמחה מלאכותית ואקססוריז לבית. אתה צודק, יניב. יניב, דיברנו על הכל? אני בטוח שלא. פשוט תגידו להם שיבואו. אני סיימתי. תבואו, הוא סיים.